דף ליצות האלה מירושלים ממשיכים לענות אותי עם זמזום עוצמתי ופוגעני בתוך המוח, הם גם משבשים לי את האינטרנט כל הזמן. יש במרחק של פחות מקילומטר ממני אנטנה של 4G, אין בה אינטרנט. עוד פעם יחסמו לי את האינטרנט, הם עושים את זה כבר עם ה-ADSL גם 30 פעם ביום. זה ככה יהיה, אני אדאג שהטלפון הזה יישלח לאיזשהו מקום, נראה לעיר הקרובה, לעיר הקרובה שיראה לי ושיתחשק לי, בתקווה שמשם זה יעלה לאינטרנט. הטלפון הזה רכוש שלי ואני אעשה איתו מה שמתחשק לי. יחסמו לי את האינטרנט עוד פעם, פעמיים, אני עושה אותו פה משלוח ישיר לעיר הקרובה. ימח שמם ושם זכרם, בלי יותר מדי מחשבות ודברים. גם ככה זה טלפון סוסיתא שאפשר להשתמש בו. הטמבלים האלה ש-444 הם עושים לי זמזום עוצמתי ופוגעני בתוך המוח, הפליצות האלה וכאבים ודקירות בשני הבוענים של הרגליים ובעץ באמצעית של רגל ימין, בשתי הברכיים ובפי הטבעת. בגב יש לי מגנט במשקל של 5 קילוגרם, והם עושים עליי ניסויים כל הדרך שאני נוסע עם אופניים חשמליות, וממשיכים, ממשיכים החזירים, הפליצות המטומטמים האלה שסוסיתא שהם חושבים שהם חללית. הפליצות בני פליצות, החזירים האלה ממשיכים, נאחזים עוד בטרף. אחרי זה אני נכנס לסופרמרקט, אז אני מסתכל על איזה מישהי, אז הפליצות האלה עושים לי זרם חשמלי במוח בגלל שהסתכלתי עליה. אחרי זה עומד לידה זה בחור אחר, אז אני מסתכל על הבחור, אז הם לא עושים לי את הזרם החשמלי. רק כשהסתכלתי על המישהי הזאת הם עשו לי את הזרם החשמלי בתוך המוח. הפליצות החזירים האלה. אחרי זה בדרך גם כבר הייתי, אני בקושי יכול לחשוב ובקושי שומע את הסביבה ושוכח כל הזמן דברים, אז שכחתי גם לשים כפפות, תמיד אני שם כפפות אפילו שאני נוסע רק עם אופניים, למקרה שאני אפול, אז שאני פחות ייפצע בידיים, וזה גם מגן מהקור, אז אני כל הזמן שם כפפות, כפפות שאני משתמש בהן, ימח שמם, אז באמצע הנסיעה, פתאום אני קולט שאני בלי כפפות, אז אני...